אז מה קורה חברים, קונור מורגנסיי, ועכשיו יש לייב בטוויץ' והקישור יהיה למטה. אני וסגי משחקים בדה דיוויז'ן ואני עושה את המשימות שלא עוזר לו, אז תבואו, זה יהיה לייב פסח, והיום יש לי הפתעה קטנה בשבילכם ב2:30, זה רק הזכרה קטנה, אז תבואו עכשיו לייב בדה דיוויז'ן ונתראה בלייב, ויאללה, ביי.